אוקיי, עכשיו חן חושב על משהו. עכשיו 11 ו9 דקות. 11 ו9 דקות. למה נתנאל עזבת את הבית? למה? למה עזבת את הבית? מה? בגלל מה היא עשתה לך? מה היא בסך הכל נחמדה? מה היא טובה? היא לא רבה. אבל מה היא חמודה? מה? לילה טוב נתנאל. מה קרה נתנאל? לא יכול יותר. מה אתה מרגיש? זהו, פשוט די. אני לא יכול להכיל את הדבר הזה יותר. לא יכול לראות את האנשים האלה יותר, לא יכול לשמוע שום דבר שקשור שבאתי לפה. הלוואי והיית יודע כמה אני מעריך את ההזדמנות הזאת שקיבלתי. יש לחפש בחיים לא האמינו בי ככה. בגבה. כמו שאתה האמנת בי. וחיבקת אותי. בחיים. מי חיבק אותך? מה דעתכם שהוא לא צריך לצאת מהבית? מה דעתכם? מה שבא לי זה רק להיעלם. בגלל... מה? אני מכבד את ההחלטה שלך. אני יודע שקשה לך. היה קשה גם לי. שתדע. אתה רוצה ללכת לארוז? כן. למה? אז אתה לא תבוא יותר לאח הגדול. מאי. אוקיי. אני ארכז את כולם בסלון כדי שתוכל להיפרד מהם. טוב. בגלל מאי, מה היא עשתה לך מאי? מה היא? בסך הכל רוצה לדבר איתך. מאי נחמדה, מאי זה. מאי יוש, מאי!